חבריה, אנחנו בערב ט"ו באב. ט"ו באב הוא יום האהבה, אבל במקורות שלנו הוא נחשב יום פיוס ונחמה. כן, מה הקשר בין אהבה לפיוס ונחמה? זה ברור לכולנו שכל מי שאוהב יודע מה הקשר, ולא צריך להרחיב בדבר הזה. בכל מקרה, אני רוצה לקרוא לכם איזה ציטוט מהמקורות שלנו. מאוד מעניין, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב, כלומר כט"ו באב, וכיום הכיפורים. כלומר, רבותינו משווים את מעמדו של ט"ו באב למעמדו של יום הכיפורים. רוצים לספר איזה משהו שקשור אלינו, לבנק ישראל? יש קשר מסוים בין יום האהבה לבין מערכת השטרות של מדינת ישראל. אנחנו, יש לנו על גבי מערכת השטרות שלנו שני אישים שהיה ביניהם רומן, הייתה ביניהם אהבה. זה די נדיר, והשניים הללו, בואו נראה אותם. האחת היא רחל המשוררת, הנה היא נמצאת כאן על השטר של ה-20 שקלים, רחל המשוררת. וכמובן, אתם כבר מנחשים שהאהוב שלה היה זלמן שזר. זלמן שזר היה הנשיא השלישי של מדינת ישראל. הנה הוא כאן, הוא מופיע על השטרות שלנו. ואני רוצה לקרוא לכם איך מתאר זלמן שזר את הפגישה שלו עם רחל. כך הוא אומר: והנה נפתח השער ומהחצר יצאה עדת אווזים לבנים, ומאחורי העדר רועה, תימורה, צחורת שמלה וחולת עיניים, קלה כאיילת ויפה ככנרת, ובכל גמישות גבה מרחף היא משתלטת ברוך ובעון על כל ההמולה. עצור נשימה הסתתרתי מאחורי הגדר. ממש אהבה ממבט ראשון. ואני רוצה לומר לכם שרחל המשוררת הקדישה שלושה שירים לזלמן שזר. אחד מהם נקרא גן נעול, כולנו מכירים אותו, מי אתה, מדוע יד מושטת, ואתם רואים את זה מופיע בספר בגנין את העתיכה. אגב, את הספר הזה אשתי קנתה לי מתנה, תאמינו, יש דברים כאלה. אם כן, השיר הזה מושר בארץ וכולנו מכירים אותו. ואני רוצה לסיים ולומר לכם שאולי, אולי זה לא במקרה שגם רחל המשוררת וגם זלמן שזר, שניהם בצבע אדום, צבע האהבה.